תקיעת שופר. ושולחן ערוך סימן תו קופצדי. אז בוא נראה. אומרת המשנה. משנה בראש השנה דף למד ג' עמוד ב'. סדר תקיעות. שלוש של שלוש שלוש. כתוב בפסוק, יום תרועה יהיה לכם. מכאן למדנו שיום ראש השנה הוא יום תרועה. מאיפה נוצר לנו תקיעה? מאיפה נוצר לנו השברים? מאיפה נוצר לנו עוד תקיעה בסוף? תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה. אחר כך תקיעה, שברים, תקיעה. אחרי זה תקיעה, תרועה, תקיעה. למה לתרועה קוראים תרועה? זה לא נעמוד עכשיו למה לתרועה קוראים תרועה. אבל התרועה יש לה הרבה הרבה רמזים. תרועה מלשון התרועעו אף ישירו. התרועה היא מלשון חיבור, חברה, רעות. כמו אישה, שם כתוב בנביא, רעותה תיקח. בקינות שם מובן. אישה היא לחודנות, רעותה תיקח. מה זה רעותה? רעות זה לשון חברות. טוב, מה הקשר תקיעה, מה שקיר תרועה לעניין של חברות? נסביר את זה בעזרת השם. לא היום, אולי מחר, אולי מחרתיים, נלמד על התרועה, על כל העניין, רמזי השופר. עכשיו אנחנו רוצים להבין פשט. יום תרועה יהיה לכם. מה זה התרועה הזו? אתה יכול להביא לי את השופר מהבית שלי? תודה. אז יום תרועה יהיה לכם. מה זה תרועה? הגמרא נדון עכשיו, האם תרועה זה הכוונה, הקולות הארוכים, שאנחנו עושים, שהם נקראים בלשוננו שברים, או התרועה פירושו הקולות הקצרים, מה שבלשוננו היום נקרא תרועה. בתורה כתוב יום תרועה יהיה לכם. מה זה התרועה? הקולות הקצרים, שזה טו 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 טו, או הקולות הארוכים שהם נקראים השברים בלשוננו. טו טו טו. איך עושים את השברים, איך עושים את התרועה, זה בעזרת השם עכשיו נלמד. אבל קודם כל מאיפה התחיל כל העניין? הכל התחיל מפסוק בתורה שכתוב בו יום תרועה יהיה לכם. למה כתוב? האם התרועה היא שברים או תרועה? האם זה קולות קצרים או קולות ארוכים? בלשון התלמוד, האם זה גנוח הגנה או ילוי אליל? זה עכשיו נראה בגמרא. מה שכן, שלפני כל תרועה או לפני כל שברים וכן אחרי כל תרועה ואחרי כל שברים מוכרח שיהיה לנו תקיעה, שזה נקרא פשוטה. פשוטה פירושו של דבר פשוט, טוט, זה נקרא פשוט. זה חייב שיהיה. למה זה חייב? אנחנו נלמד וזה יהיה נפקמינה עצומה בהלכה, האם באמת זה חובה או לא חובה. וזה גם יהיה נפקא מינה לסוגיה שדיברנו אתמול בשבת לגבי אמירת הוידוי בין התקיעות, לתקיעות של מיושן. עכשיו תדעו לכם שמרם שולחן ערוך פוסק, הרי יש מחלוקת בין רש"י לתוספות, הרמב״ם ועוד ראשונים, רש"י לתוספות, האם השברים והתרועה צריכים להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות. כלומר, השברים אני עושה אותם טו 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 טו, ואז אני מתחיל את התרועה באותה נשימה. כמובן צריך שיהיה הפסק בין שלושת השברים לבין התרועה. בוא נעשה איזה דוגמה למשל. השופר הזה עכשיו שאני יש לי פה הוא לא הכי מוצלח, לכן הקולות לא יצאו, כל הקולות קשרים בשופר, אבל השופר הזה שאני תופס ביד הקולות שלו לא מוצלחים עדיין. כלומר, כל שופר היום יש מומחים, יש מישהו בביתר, יש בירושלים, יש בגימל פה מישהו, יש אנשים מומחים. תראה לי את הפה שלך, תראה לי את הפייה, לפי הפה שלך, תביא את השופר שיש לך, תסתכל, הוא עושה לך בדיוק את השופר, שיהיה לך לפי הפייה שלך. למה? הפייה שלך לא כמו הפייה שלי. הפייה שלו לא כמו הפייה שלו, יש אנשים מומחים, זה עולה 2,000 שקל. אבל זה שווה. אני עוד לא עשיתי את זה, אני רוצה לעשות את זה, זה שווה. דוגמה, שופר, יש לאבא שלי כמה שופרות, שופרות שלו, גם שופר ששם שלי זה, אני תוקע בהם חלק. אני רגיל, גם הפייה שמה גדולה, פייה רחבה. יש למשל פיות שהן צרות מאוד. יש אנשים דווקא בפייה צרה, יש אחד אני מכיר אותו, עד גיל 40 ומשהו לא ידע לתקוע בשופר. אני מכיר אותו אישית, לא ידע מעולם, כמה שניסה.
נבחר להיות רב בית הכנסת באיזה מקום, היה צריך להיות עכשיו תוקע, אין להם מה לתוקע. הלך לבן אדם, נתן לו 2,000 שקל, שופר פשוט. לא תגיד שופר, יש שופרות שעולות אלה, יש שופרות שעולות מעל 10,000, 20,000 גם. היום אתה שומע אותו תוקע בשופר, אתה יכול להגיד, וואה, זה מומחה, כאילו תוקע מגיליון. זה גם צריך להיות מומחה, לא סתם, גם מה, ממה השופר יהיה עשוי. זה גם נלמד בעזרת השם, זה סימן תפקוף בבר. לא נערבד. יש לנו כמה סוגיות בתקיעת שופר. תקיעת שופר, סוגיה אחת זה את סדר התקיעות, איך תוקעים, ממה עשוי השופר, והלכות תקיעת השופר, שזה הברכות של השופר, שומע או משמיע, הכוונה הוא מוציא, תקיעות למיושב, תקיעות למעומד, עומדים בברכה, יושבים, כל זה. אז בואו נעשה עכשיו דוגמה שברים ותרועה בנשימה אחת, ואחרי זה נעשה שברים ותרועה בשתי נשימות. אתם שומעים? הנה. זה היה בנשימה אחת, אבל היה הפסק בין השברים לבין התרועה. עכשיו אני עושה את השני. ששברים ותרועה בשתי נשימות. זה מרן בשולחן ארוך בסימן דבר. מחלוקת בראשונים, האם השברים והתרועה צריכים להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות? רוב הראשונים סוברים שצריך שהשברים והתרועה יהיה בנשימה אחת. מה נפקא מינה? מה אנחנו נוהגים? בין תקיעות במיושב לבין תקיעות במעומד. זה ירא שמיים יוצא ידי שניהם, שבתקיעות במיושב עושה בנשימה אחת, ובתקיעות במעומד עושה בשתי נשימות. למה זה ככה? למה לא הפוך? אולי בתקיעות במיושב נעשה בשתי נשימות, ובתקיעות דמעומד נעשה בנשימה אחת. למה אנחנו לא עושים ככה? למה בתקיעות דמיושב אנחנו עושים את זה בנשימה אחת? שברים ותרועה, נשימה אחת. ואילו בתקיעות דמעומד אנחנו עושים את זה בשתי נשימות. התשובה היא, כי באמת עיקר התקיעות זה תקיעות דמעומד. כך מרן כותב בסימן תפקוף צדי. אבל כיוון שאנחנו כן, שאנחנו בירחנו בברכה על שמיע, על לשמוע כל שופר, על תקיעות דמיושב, נמצא שלדידן 30 תקיעות דמיושב הם העיקר, אף על פי שמעיקר הדין תקיעות דמעומד הם העיקר. איפה אנחנו משתמשים בזה? נפקא מינה בחולה, ביחיד, שיחיד שומע רק 30 תקיעות, אז הוא ב-30 תקיעות שהוא שומע, או נשים מעיקר הדין פטורות. למה? ככל מצוות עשה שהזמן גרמה. אבל נהגו נשים צדקניות לשמוע תקיעת שופר. אם האישה לא מסתדר לה לבוא לבית הכנסת, והיא נוהגת כל שנה לשמוע כל שופר, אז היא רוצה לאכול, אסור לאכול לפני תקיעת שופר, והיא נהגה בזה, אז היא תשמע 30 תקיעות. אותה אישה שעכשיו שומע או אותו זקן שלא בא לבית הכנסת, או חולה, חלק גם זה הדרך, שרוצים לשמוע כל שופר, הם עומדים גם בברכה וגם ב-30 התקיעות, וגם אנחנו עושים להם שברים ותרועה בנשימה אחת. מובן? עכשיו, אם אישה לא יכולה לבוא לבית הכנסת, או אומרת, שמע, אני יש לי ילדים קטנים, אני לא מספיקה, בעלי לא יודע לתקוע בשופר, טוב, יש תקיעה של נשים. אנחנו עושים פה תקיעות של נשים. אין מקום לעמוד. כל נשות השכונה, כולם באות, שעה 11 בבוקר. זה זכות? טוב, אבל יש נשים שלא יכולות להגיע, אז צריכים לעשות התרת נדרים. כשעשו התרת נדרים על זה בערב ראש השנה. אם הבעל כיוון בערב ראש השנה לעשות התרת נדרים לאשתו גם על תקיעת שופר, גם מועיל. כי אישה, אדם שנהג הרי מנהג טוב 3 פעמים, והוא לא אמר בלי נדר, אז זה נהפך להיות אצלו כנדר, כך מרן כותב ברש יורד יעד בסימן רש ג' עוד נלמד בעזרת השם על הלכות התרת נדרים. בגלל המושג שנה אחת נגיד. כן. אז גם צריך התרת? כן. בגלל המושג לא על דעת זה שתפסיק כל הזמן. כן, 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 כן. אלא אם כן היא תשמע, אם היא לא תשמע אז מכשיל אותה, זה בעיה. לכן, מחלוקת בראשונים יש האם
נשתת, כי האם התרועה, האם השברים והתרועה הם צריכים להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות? מה אנחנו נוהגים? הרי יש לנו איך סדר התקיעות. בהתחלה עושים 30 תקיעות בברכה. תשרת, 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 תשת, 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 תרת, תרת, תרת. תשרת ראשי תלוות, תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה. תשת ראשי תלוות, תקיעה, שברים, תקיעה. תרת ראשי תלוות, תקיעה, תרועה, תקיעה. זה אנחנו נוהגים לעשות. תשרת, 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 תשת, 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 תרת, תרת, תרת. זה מנהג שלנו ב-30 תקיעות דמיו של הראשונות. פה בארץ ישראל נוהגים לעמוד בברכה, בני ספרד, ובתקיעות יושבים, לכן קוראים לזה תקיעות דמיושב. הבן איש חיים מביא בפרשת ניצבים שמנהג בבל היה שגם בברכה גם היו עומדים, גם היו יושבים, לא רק בתקיעות, 30 תקיעות דמיושב, גם בברכה גם היו עומדים. בכל אופן, כל אחד ימשיך כמנהגו, יעמדו, ישבו, זה 30 תקיעות ראשונות, אנחנו נוהגים, אבל בתקיעות עצמה, בני ספרד נוהגים לשבת. זה מה כשאתה בא לשמוע בציבור. אז יש לך 30 תקיעות דמיושב, אחרי זה יש לך עוד. אבל כשאתה שומע ביחיד, שומעים רק 30 תקיעות, לא 101 קולות. וכיוון שאתה שומע רק 30 תקיעות, 30 תקיעות האלה, אתה שומע אותם לכתחילה, לחומרה, אנחנו מחמירים, שהשברים והתרועה יהיו בנשימה אחת, וגם לא רק הברכה יעמוד בה, אותו חולה, אותו יחיד, אלא גם כן בתקיעות. מי מברך? אז אם החולה יודע לברך לעצמו, נשים לא יברכו. אבל אם לכן חזן שתוקע לנשים, לא מברך. אם בעל תוקע, תוקע לכמה מניינים, אין בעיה. בכל מניין הוא יכול להתקבל לברך לכתחילה. אני עכשיו תקעתי פה שעה 9:30, וכמה צריך להקפיד על זה? הרבה לא שמים לב, צריך שיהיה 3 שעות לכתחילה. בין על פי הפשט, בין על פי הסוד. לא כמו שכתב החמדת ימים, החמדת ימים כותב שהמדקדקים נהגו לתקוע ישר מיד בעיני צחמה, כי זרזים מקדימים למצוות. אבל עוד נלמד על זה בעזרת השם, על פי דברי הגמרא בראש השנה, דף ל"ב עמוד ב', גם על פי הפשט, גם על פי הסוד, לכתחילה צריך לחכות 3 שעות זמניות מעיני צחמה. מעיני צחמה לחכות 3 שעות, ורק אחר כך לתקוע בשופר. זה לכן, כדאי שכל אחד ישים לב לזה. אחד אמר לי, סיימנו שנה שעברה את התפילה, 9:00 בבוקר. אמרתי לו, איך סיימת ב-9:00 בבוקר? הוא אומר לי, תשמע, לא היה מחירות, לא כלום, הכל הטיסו. טוב, תפילה 3 שנה, לא מטיסים אותה בכלל. והפיוטים כל כך קדושים שאסור לדלג עליהם בכלל. ואמרתי לו, ועל התקיעות, איך הסתדרת עם הגמרא? איך הסתדרת על פי הפשט? בין על פי הפשט, בין על פי הסוד, לא נכון לתקוע קודם 3 שעות נפקא מינה. שאם סיימו את התפילה, תפילת שחרי, שמע, יש אחר כך קריאת התורה, ויש הפיוט, את השערי רצון, ויש מזמור אחר כך שבפעמים אנחנו נוהגים לומר אותו, נכון? חכם עובדיה אמר שנוהגים לומר אותו פעם אחת בגלל תורח ציבור. הוא הביא ראייה, מעריף ועוד, לא ראייה לגבי תורח ציבור ענייני. אבל המחירות זה לא תורח ציבור, תגיד. אני הייתי באומן, בראש השנה, אתה יודע כמה זמן מכרו שמה? לא מגזים אתכם. לפני... למעלה מעשור שנים הייתי שם. אתה יודע כמה זמן? שעה וחצי, לא יודע כמה... אוי, שעות. אתה יודע מה הספקתי שמה בזמן הזה? חצי תהילים, יותר. אתה מבין? הזמן. התברכתי. ברוך אתה, מה יהיה לך, העולם של כל יד ובאמר. גם זה ראיתי פעם בספר של רבי חיים פלאג'י, אני חושב ספר החיים, השם שלו, נקרא. זה ספר על כל דיני קריאת התורה. הוא הרבה למד ממרן החידה עליו השם. הוא ניסה, איך אומרים, בוא נקרא לזה ככה, לחכות את מרן החידה. וזה טוב, לחכות לתירותה. מרן החידה כתב דרושים, הוא כתב דרושים, מרן החידה כתב על הש"ס, הוא כתב על אגדות הש"ס, וכן על זה הדרך. מרן החידה כתב על כל השולחן ערוך, גם הוא כתב כל השולחן ערוך. מרן החידה כתב על כיכר לעדן, גם הוא כתב, כל דבר, גם בזה. הוא כתב, מרן החידה מורה באצבע, עבודת הקודש, אז הוא כתב מועד לכל חי בספר כף החיים. הוא כותב את זה בהקדמה, הוא אומר שאני התאוויתי
בזכות הסבא שלו, יקרה להם, הוא התאבתי שיש ספר שכולם ממשמשו בו. אז זה מועד לברכה וכמה. באמת זה ספרים שאבא שלי אמר לי שהוא זוכר שיש אנשים שהיה פעם בתוך ה... זה ספר, ספר קטן כזה, כזה קטן, היום כבר הוציאו את זה מהדורה יפה, גדולה. אומרים, שמים את זה אנשים בתפילין, והיו קוראים לזה שני הלכות אחרי התפילה. ולא זו בלבד, בספר שלו, יש לו ספר מרן החידה לדוד אמת. כל דיני קריאת התורה. הלכות ספר תורה, כתיבת ספר תורה, טעויות בספר תורה שמצאו, וכן על זה הדרך. אותו דבר גם רבי חיים פלאג'י כתב ספר שנקרא ספרי חיים. שם הוא כותב, שבמחירות, הוא מדבר איתך על שבת רגילה. הוא אומר, עד שההוא מוכר, הוא אומר, לבתיים מתחילים לעלות את המחירים. עכשיו אתה יודע שאתה לא יכול לקנות. זה מצווה לקנות. אבל אם אתה יודע שאתה לא ברחי, בזמן הזה כששתקרא, הוא אומר, הוא לא ייבטל מזמנו. ייקח רשי על הפרשה ויקרא לבתיים. או יקרא ספר תהילים. וכן על זה הדרך, שהוא לא ייבטל מזמנו. זה זכות שאדם, אותו דבר גם כן, למדנו בראש השנה. שבכל השעה של המחירות האלה, שלא יהיה בזבוז זמן, חבל על הזמן. זה יום קדוש, כי גדול היום לאדוננו. חדבת השם במעוזכם. מה זה מעוז? התורה נקראת מעוזם של ישראל. ככה רש"י כותב. יש במסכת ביצה, בדף למדי עמוד ב', בדף כ"ה עמוד ב', שם למה התורה ניתנה לעם ישראל שהם עזים שבאומות, כיוון שהתורה היא מעוזם של ישראל, אז היא מרככת אותם, ויש כזה רש"י בזבחים. קט"ז עמוד א', זה מדרש כבר. אין עוז אל התורה שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, השם תורה שלו. אז זה מבטל, זה מחליש את הכוח שלו. אם כן, נחזור. מה העניין בשלושה עוז? אז זה נלמד. נלמד את זה. הגמרא אומרת, בגלל שאנשים עדיין לא כולם קמו. זה מה שכתוב בגמרא בראשונה למד בית עמוד ב'. לא כולם עדיין הגיעו לבית הכנסת קודם שלוש שעות. וזה מציאות בשטח. לא מדבר איתך עכשיו מקום שכולם בני תורה. יש אנשים, רוב המניינים שמתחילים להתפלל בתפילת ותיקים, שמע, אנשים לא רגילים להתפלל בתפילת ותיקים. יש הרבה אנשים בעלי בתים שאמרו לי, אם תעשה מניין בשעה שבע, שבע וחצי, ביקשו ממני, אנשים נדיבים, נדיבי עם. אומר, תדע לך, יהיו לך מכירות גדולות, אנחנו נקנה באלפים. אתה מבין? אבל ראש השנה לא להתפלל בתיקים? פעם אחת רק בעוונות לא זכיתי להתפלל בתיקים, כשהייתי חזן בגבעת אבני. הייתי חזר לגמת אבני, היה לי מוזר. קמתי קודם עמוד השער, למה אסור לישון בזמן הזה. קמתי קודם עמוד השער, הלכתי למקווה, ישבתי, למדתי, מה לא הספקתי לפני התפילה, ועדיין לא. מתי התחיל להתמלא את בית הכנסת? בקריאת התורה. זה בדיוק מה שהגמרא אומרת. וזה עוד לא התחילו בנץ, לא בתיקים. זה פעם אחת ויחידה שלא התפללתי בראש השנה ובכיפור. תפילת ותיקין זה עד שהייתי חזן בגבעת אבני לפני כמה שנים. אתה מבין? אז זה לא פשוט. לכן, כמו שאמרנו, צריך להקפיד על הדבר הזה שלא לתקוע בשופר לפני שלוש שעות. כמובן, אתה יודע שאתה חוזר מבית הכנסת, אנחנו מסיימים בסביבות נגיד בין 10:30 ל-11, משהו כזה. משהו בין 10:30, 10:15, 11:15, 11:15, זה השעות בדרך כלל שמסיימים את התפילה. עם דרשה, עם הכל. החכם עומד בראשו, יודע יש לו אישה בבית, יודע שיש לו זקן, יודע שיש לו חולה, חצר בזה. אין ברירה, אין להם איפה לשמוע שופר, הנה חינמי. צא מבית הכנסת, תתקע להם בנץ החמה. כי מהבוקר, מאז שעיר היום, כבר אפשר לתקוע בשופר. אלא שאנחנו נוהגים לתקוע בשופר רק משלוש שעות, בין על פי הפשט, בין על פי הסוד. רבנו ארי אומר שיש בזה סוד שמערבבים בזה את השטן. אבל השטן כבר מתחיל להבין שבראש השנה תוקעים בשופר. והנה, הגיע הנץ החמה, וגם לא תוקעים בשופר, אז הוא תופס את הרגליים ובורח. אומר, הם שחרו, הנה, הם לא מקיימים את המצוות. פתאום אחרי שלוש שעות, כל עם ישראל, טו-טו-טו-טו-טו, מתחילים לתקוע בשופר, הוא מתבלבל. תוספות אומרים, בדף ט"ז עמוד ב', מה הוא חושב? תוספות בראש השנה, אומרים תוספות שכתוב בירושלמי, הנה פה, היי, כרך היי. איך הוא חושב שהגיעה תחיית המתים? עכשיו, תחיית המתים, מה עושים? הורגים אותו. אין, הוא לא נשאר. אז הוא מפחד, כך תוספות אומרים. גמרא אומרת, למה תוקעים ומרעים כשהם עומדים וכשהם יושבים. פתאום תקיעות דמי יושב, אחר כך תקיעות דמי עומד.
אחר כך תקיעות, תקיעות לחש, אחרי זה תקיעות חזרה, אחרי זה עוד 10 תקיעות, אחרי זה תרועה גדולה. התרועה הגדולה זה כבר מקורו בגאונים, בראשונים. אומרת הגמרא, כדי לערבב את השטן, אומרים תוספות שמה, מה, איזה ערבוב השטן יש בזה שאתה, איך אתה מצליח לערבב אותו, איך אתה מצליח לבלבל אותו? אומרים תוספות, פירש בערוך. כדאית בירושלמי, בילה המוות לנצח, וכתיב היה ביום ההוא מתקע בשופר גדול. כד שמע קל שיפור ה... כשאותו המלאך המוות השטן שומע כל שופר, זיו נחד הבהיל, כד שמע קל שיפור הזיו נחד הבהיל, ולא בהיל, פתאום נבהל, פתאום הוא לא נבהל. בפעם הראשונה, נבהל ולא נבהל. וכד שמע תניאל, כשהוא שומע פעם שנייה את הקול שופר, אמר, ודאי זהו שיפור עדית הקע בשופר גדול, ומת הזימנה למטבלה. עכשיו הוא יבוא, על המשיח, יבוא ויתגלה לעם ישראל, ויאכלו אותי, אומר השטן, יהרגו אותו, הוא מפחד. הוא מתערבב, הוא מתבלבל מזה, ולט לבני למעבד קטגוריה. אין לו זמן לקטרג. זה לא דומה ליום כיפור. ביום כיפור, בראש השנה השטן הוא קיים. אבל לכן אנחנו צריכים לבלבל אותו, שהוא לא יקטרג. ובאמת על ידי שאנחנו מבלבלים אותו בתקיעת שופר, לכן הוא לא יכול לקטרג. אבל ביום כיפור השטן בכלל לא נמצא. לכן כיפור זה יותר גדול בראש השנה. וזה ביארנו למה יש סליחות ביום כיפור, ובאילו בראש שנה אין סליחות. לכאורה, יום הדין, אין לך יום גדול יותר מזה לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. למה לא תבקש ביום הדין חטאתי, עוויתי, פשעתי, תעשה וידוי, למה לא? העניין של הוידוי של התקיעות עוד נדבר בעזרת השם, אבל מה העניין? תשובה, כי ראש השנה, השטן נמצא מולך. אתה מערבב אותו, אבל הוא קיים. אתה לא רוצה להתחיל איתו. יום כיפור הוא לא קיים בכלל. כיוון שהוא לא קיים, לכן אני יכול לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. טוב, בכל אופן, זה תוספות, הביאו בראש השנה, מדפתי זין עמובד. יש עוד גם מה לדבר על התוספות הזה, אנחנו עוד לא התחלנו אותו בכלל. אבל זה רק מלמעלה, כמו שאומרים. אז זה ככה, יש לנו בהתחלה, אמרנו 30 תקיעות במיושב. אחר כך 30 תקיעות במעומד. אחרי זה 30 תקיעות, גם הם מעומד. רק זה 30 תקיעות של לחש, 30 תקיעות של חזרה. תגיד, התקיעות האלה, איך אנחנו עושים אותן? תשרת, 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 תשת, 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 תרת, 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 או לא, או תשרת, שולחן ערוך, או תשרת, תשת, תרת, תשרת, תשת, תרת, תשרת, תשת, תרת. איך אנחנו עושים את זה? יש בזה מחלוקת ברבותינו הראשונים. מנהג ארץ ישראל בזה לא כדעת מרן. מנהג בבל בזה כדעת מרן. מרן, בסימן תו קופצני ב' אומר, שבחזרת השעץ, מחזיר השעץ התפילה ותוקעין על סדר הברכות למלכויות. תשרת פעם אחת. ולזיכרונות תשת. ולשופרות תרת, אומר מרן. ועכשיו נוהגים לתקוע למלכויות תשרת שלוש פעמים. ולזיכרונות תשעת שלוש פעמים, ולשופרות תרעת שלוש פעמים. לדעת מרן, תו קופצה דיבט סעיף א', מה המנהג עכשיו? שמנהג עכשיו איך עושים בו? במלכויות אנחנו תוקעים תשרת, תשרת, תשרת. בזיכרונות אנחנו עושים תשעת, תשעת, תשעת. ובשופרות אנחנו עושים תרעת, תרעת, תרעת. זה דעת מרן. וככה מנהג בני בבל גם נוהגים בזה. אבל מנהג ארץ ישראל לא כך, אומר מרן הרב עובדיה, וטוב שהשתנה מנהג למעליותה. ונסביר גם למה השתנה מנהג למעליותה, אבל קודם כל שנדע את ההלכה הזו. טוב שהשתנה מנהג למעליותה שמה? שטוב לעשות תשרת תשת תרת, תשרת תשת תרת, תשרת תשת תרת. למה המנהג ככה נכון יותר למעליותה? הנה, נלמד עכשיו. אגב, רבנו הארי אומר, בשער הכוונות,
שלמה זה מחולק התקיעות בצורה הזו? 30, 30, 30 תקיעות במיושן, 30 תקיעות בלחש, 30 תקיעות בחזרה, 30, ואז 10 תקיעות בקדיש, ועוד תרועה גדולה בסוף. למה זה מחולק בצורה הזו? רבנו הרי אומר ש-30 תקיעות הראשונות אנחנו מכוונים לבטל עוון עבודה זרה, 30 תקיעות שניות לכוון לבטל עוון גילוי עריות, 30 תקיעות של חזרת השעץ אתה מכוון לבטל עוון שפיכות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אחר כך 10 תקיעות אחרונות בהם אתה מכוון לבטל עוון לשון הרע. ואז אחרי שאתה התנקית במאה התקיעות האלה, אז אחר כך אתה יכול לערבב את השטן בתרועה הגדולה. אז זה סתם, טוב לך, אבל לא סתם, זה טוב לכוון בזה, שאדם יכוון בדבר. לכן כדאי שבשלושים תקיעות הראשונות בפרט, לתת הפסק גם לפי הפוסקים שלא מתוודים בפה, אבל טוב להתוודות במחשבה. לכן כדאי שיהיה הפסק קל בין התשרת הראשונים, הרי בראשונים אנחנו עושים תשרת, תשרת, תשרת. אז לעשות אותו, לתת אותו בין אחד לשני, לתת הפסק. למה? בשביל שאנשים יתוודו במחשבה, או לאלה שסוברים בפה בפה, אבל גם לאלה שסוברים שמתוודים במחשבה, צריך לעשות הפסק בין תקיעות לתקיעות, בשביל שנתוודה ונחשוב שהעיקר זה התשובה ביום הזה. איך אנחנו מתוודים ביום הזה? הרי זה יום של שמחה. זה עוד סוגיה שלמה, הוא נדבר על זה. אז בואו נראה את המשנה בדף למד ג' עמוד ב'. אומרת המשנה, סדר תקיעות, איך אנחנו תוקעים בראש השנה? שלוש של שלוש שלוש, הכוונה שלוש תרועות, אחת במלכויות, אחת בשופרות, אחת בזיכרונות, אחת בשופרות, כן? מלכויות, זיכרונות, שופרות. מה? שבכל אחד מאלה של שלוש שלוש. כלומר, בכל תרועה אני לפני כן עושה פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה, אז ביחד כמה תקיעות הגענו? 9 תקיעות. אני צריך לתרועה, כתוב בתורה יום תרועה יהיה לכם, אז יש לי תרועה. אבל הרי אמרנו שלפני ואחרי כל תרועה צריך שיהיה תקיעה. נמצא שכמה הגענו עד לפה? 9 תקיעות. למה לכאורה לא מספיק 6? לכאורה היה מספיק 6, למה? למה יספיק 6? כי אם אני עושה עכשיו תקיעה ראשונה, אחר כך תרועה, אחר כך תקיעה, כן? למה שאני לא אגיד שהתקיעה האחרונה, שיש לנו הרי קטגוריה ראשונה, שנייה ושלישית, בקטגוריה הראשונה עשיתי תקיעה, תרועה, תקיעה, למה אני לא אומר שהתקיעה הזאת שאחרי התרועה הראשונה לא תועיל לי כתקיעה לפני התרועה הזאת? למה אני צריך לעשות תקיעה חדשה? או בגלל שכל תרועה צריכה תקיעה לפניה ותקיעה לאחריה. כמה השיעור של התקיעה? אומרת המשנה, שיעור תקיעה כ3 תרועות. כמה חשוב שאנחנו נלמד רבותיי את הסוגיה הזו. מדברים כולם על הסימנים של ראש השנה, מדברים כולם על ה... צריכים ללמוד על מצוות תקיעת שופר. שאלו פעם את אותו גאון, אמרו לו, תגיד, מה צריך לכוון בתקיעת שופר? אמר להם, זה רק הכתוב, זה הרמב"ם כותב, תכוון לקיים מצווה לשמוע קול שופר. גם זה מחלוקת בראשונים, אם המצווה היא בתקיעה או במצווה בשמיעה. נפקא מינה, במי שטעה ואמר, במקום לשמוע קול שופר, אמר, השקל שם את המצוונו, על תקיעה שופר, על תקיעת שופר, או לתקוע בשופר, שיצא ידי חומה, יצא ידי חומה. אבל אנחנו סוברים להלכה שהמצווה היא לשמוע קול שופר. לכן, חרש, למשל, שהוא לא יכול לשמוע את הקול שופר, הוא לא יכול להוציא אותי ידי חומה. למה? כי הוא לא יכול לשמוע קול שופר. ושהוא יוציא אותי ידי חומה, כל דבר שהוא לא שומע, הוא לא יכול להוציא אותי. דנו הפוסקים היום בזמננו שיש להם את המכשירים, והוא שומע על ידי המכשיר, האם זה נקרא שהוא חרש או לא חרש? יש לו עכשיו הרי את המכשיר. אז מה עושה, זאת אומרת, מה עושה המכשיר הזה?
זה מגביר לו את המצב הקיים או שהוא עושה לו מצב חדש? שבזה מחלוקת עצומה. השיעור תקיעה כשלוש תרועות. שיעור תרועה כשלוש יבבות. תקע בראשונה, אם תקע תקיעה פשוטה אחת בראשונה קודם התרועה. והריעה ומשך בשנייה כשתיים, אין בידו אלא אחת. טוב. אז זה, את הקטע השני, גם השיעור של התקיעה, זה נלמד עוד מעט בעזרת השם. עכשיו קודם כל נלמד מאיפה נוצר לנו העניין הזה של התרועות. מאיפה בא לנו הדבר הזה? אז אומרת הגמרא, והתניא, שיעור תקיעה כתרועה אחת. כתוב במשנה ששיעור תקיעה זה כמו שלוש תרועות. מה זה שיעור תקיעה? הכוונה, כמה זמן צריך להיות התקיעה? כמה זמן צריך להיות התקיעה? כמה שניות? כמה זמן? אז גם המשנה אומרת שהשיעור תקיעה צריך להיות כמו שלוש תרועות. כמה זמן זה שלוש תרועות? כזה צריך ללמוד. אומר, ואומר שאלת הגמרא, והתניא, יש בברייתא כתוב שיעור תקיעה כתרועה. לא צריך שלוש תרועות, אלא מספיק שיהיה תרועה אחת בשיעור של תקיעה. אמר אביי, תנא דידן כחשיב תקיעה דכולהו בבי. התנא של המשנה שלנו, כוונתו לחשב את התקיעה הראשונה, שבכל שלושת הסדרים, גם של מלכויות, זיכרונות ושופרות. כלומר, שלוש תקועות. שלוש תקיעות, ותרועות דכולהו בבי, וגם את התרועות שבשלושת הסדרים. תנא ברא, תנא של הברייתא, ככה שיבחת בבא ותולא. עוד מה למדנו? שיעור תרועה כשלוש שבבות. והתניא, שיעור תרועה כשלושה שברים, אמר רביי, בהא ודאי פליג. נכתיב, יום תרועה יהיה לכם. כתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם. ומתרגם מינן, יום יבבה יהיה לכם. מה זה תרועה? כתוב בתרגום, יום תרועה, הכוונה יום יבבה. מה זה יבבה? מה זה יבבה? אני לא הבנתי מה זה תרועה. מה אומר התרגום? מה מסביר לי התרגום? תרועה פירושו יבבה. אבל גם יבבה אני לא יודע, אני צריך להבין גם מה זה יבבה. וכתיב באימה דסיסרא, כתוב שם אצל סיסרא, שר הצבא, שאימא שלו חיכתה לו לשוב מהמלחמה. כתוב שמה, בעד החלון נשקפה, ותייבב אם סיסרא, מדוע בושש רכבו לבוא. היא דאגה, הצטערה על זה שהבן שלה סיסרא לא הגיע. מדרש אומר, וכמה יבבות היא יבבה? 100 יבבות. זכר לזה, למאה פעיות שהיא פעתה, אם סיסרא, זכר לזה, גם אנחנו פועים ביום הזה לבטל את המאה. מה הקשר בינו לבין סיסרא? גם זה צריך להסביר. כל דבר צריך להסביר. ולמה מאה? סמך מן גימטרי המאה. הכל צריך להסביר, אבל בשביל זה לא מספיק שזה כל יום ללמד עוד קטע. אני רק מעלה את הנקודות היום. אז אומרת התורה, אומר הנביא, בעד החלון נשקפה ותייבב אם סיסרא, אז היא הצטערה, אז נמצא. שמה זה עניין של יבבה? יבבה זה עניין של צער והנחה. טוב, אז כתוב בתורה יום תרועה יהיה לכם. מה אומר התרגום? יבבה. יום יבבה. טוב, מה זה יבבה? יבבה זה עניין של צער. למה? כי כתוב אצל סיסרא ותייבב אם סיסרא. מפה למדנו שיבבה זה עניין של צער. טוב, אבל איזה סוג של צער זה? אז גם זה אני לא יודע. אומרת הגמרא, מור סבר גנוחי גנח. ומור סבר ילולי יליל. התנא של המשנה שלנו שאומר שתרועה הם יבבות קצרות, הוא סובר שמה הכוונה יבבה? כמו אדם שבוכה בקולות קצרים בשעת הבכייה. איך אדם בוכה? נכון? זה צורת הבכייה של האדם, ככה הוא בוכה. שעת הבכייה זה קולות קצרים. התנא של המשנה שלנו סובר תרועה פירושו יבבה. מה סוג היבבה? יבבה של שעת בכייה. ששעת הבכייה מה זה? קולות קצרים שסמוכים זה לזה, שזה נקרא תרועה.
בלשון, שעכשיו אם אחרי שהבנו את זה, בלשון התלמוד שלנו, מה זה תרועה לדעת התנה של המשנה? יללה. ואילו התנה של הברייתא סובר שתרועה פירושו יבבה, איזה יבבה זו? של גנוחי גנח. מה זה גנוחי גנח? כמו אדם שהוא חולה לו עליכם, וואי, הוא גונח מכאבי. מה זה הוא גונח? אך, אך, אך. זה נקרא גניחה. שוב, אז מה זה תרועה? אנחנו לא יודעים מה זה תרועה. אנחנו הבנו שתרועה, כתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם. אומר התרגום, תרועה פירושו יבבה. טוב, מה זה יבבה? יבבה זה בכייה, כי למדנו אצל סיסרא, אין סיסרא ותייבב אין סיסרא. תגיד, איזה יבבה היא עשתה שמה? היא בכתה בקולות קצרים שסמוכים זה לזה, שזה פירושו בלשוננו, מה שאנחנו קוראים לזה תרועה, שזה גנו ילוי ליליל, או שהכוונה יבבה שהיא עשתה זה גנוח הגנח שפירושו זה שברים, מה שאנחנו קוראים היום. זאת אומרת, אצלנו השברים והתרועה כיום הם מחולקים לשניים. יש לנו שברים ויש לנו תרועה. אבל אנחנו לא יודעים מה כוונת התורה. האם כוונת... התורה לא אמרה שברים לתרועה, התורה אמרה, יום תרועה יהיה לכם. מה זה תרועה? התנה של המשנה בראש השנה למד ג' לעמוד ב' צובר שתרועה פירושו יללה, ילו ליליל. ואילו התנה של הברייתא סובר שמה הפירוש? גנוחי גנח. לפי זה רבותיי, נבין את בני בבל, קורדיסטן, טונסים, טריפולטאים, תימנים ועוד עדות, שמה הסוג של התרועה שלהם? איך זה נשמע? לו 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 לו. זה סוג של יללה. מה כתוב בגמרא? תרועה מור סבר ילו ליליל. הנה, זה יללה לכל דבר. איך זה נשמע? לו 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 לו. ואילו שאר העדות וגם בני אשכנז איך עושים? מה שכולנו יודעים, זה תגיד לי, טו-טו-טו-טו-טו-טו, מאיפה זה נהיה ילדה? זה גנוח הגנח. לא, גנוח הגנח, אמרנו שזה רק שלוש אחדים. רק שלוש כוחות. דח, אח, אח. זהו, רק שלוש. נהנח. זה נהנח. אדם לא נהנח מלא. אדם נהנח מעט. נכון? אבל ילו ליליל זה יללה. אז רגע, אז מה? לפי זה מה יוצא? שמה שכולם צריכים לעשות לא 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 לא? מאיפה יצא הטו-טו-טו-טו הזה? זה לא קושיה. למה זה לא קושיה? אף על פי שאני נראה לי שבאמת ילו ליליל הזה נשמע יותר טוב בני בבל. לא קנים שוחד כי אבא שלי הוא עיראקי, בשביל זה אני אומר את זה. כי באמת זה נשמע לי. גם הרב בן ציון, שהוא לא היה בבלי, הוא היה פרסי, והוא אמר שילו ליליל של הספרד, של בני בבל, זה נשמע יותר. נשמע יותר אלא, בני תימן הם מוזיזים גם את השופר. אז אצלם זה נשמע כמו בו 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 בו. וגם זה טוב, למה? כי מה אמרנו? יום תרועה יהיה לכם, מה אומר התרגום? יבבה יהיה לכם. אז מה זה יבבה? הם עושים בו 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 בו. הם עושים גם כמו הבבלים שעושים, כאילו עושים את זה ככה, תראו. מזיזים את השופר לכל הכיוונים, לבלבל את השטן בכלל, בכלל. בטח, אני מסביר לך, כל שלושת הפירושים נכנסים בפסוק. כתוב בפסוק תרועה. אומר התרגום יבבה. אז אתם אני אומרים לך, הנה, זה וו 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 וו. אתה מבין? בא עם הבבלים, תריסיים וכו', מה אומרים לך? יללה, עושים לך לו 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 לו. בית עם הקבוצה השלישית אומרים לך תרועה, טו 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 טו, למה? כי מה זה תרועה אמרנו? קולות קצרים. ומה כתוב במשנה? כל הקולות
כשרים בשופר. אז מה זה משנה עכשיו איזה קולות יצאו משם? מה זה משנה אם אני שמעתי פה את זה לולולו או וווווו או טוטוטו? לכן הם עושים טוטוטו. מה נפקא מינה בכל זה? נפקא מינה בכל זה שטוב להחמיר, לשמוע גם 30 כך, גם 30 כך. אבל מלבד זה, מלבד זה, שאם והיה ואדם מגיע למניין של טולסים, או למניין של בבלים, או קורדים, או לובים, או לא יודע מה, הוא רגיל מבית אבותיו לשמוע טו-טו-טו-טו-טו. פתאום הוא שומע שם שאומרים לו-לו-לו-לו-לו, או וו-וו-וו-וו, אומר, וואי, לא יצאתי לחובת שופר, אדוני. יצאת לכתחילה, אין לך שום בעיה. או להפך, מי שאבותיו נוהגים לעשות לו-לו-לו, או וו-וו-וו, ושומע טו-טו-טו, גם יוצא בזה ידי חובה לכתחילה. טוב מאוד שיעשו את שניהם. אבי מורי גם מקפיד בזה לעשות גם כך וגם כך. הוא אמר לי שהוא למד את זה מהרב בן ציון, שהרב בן ציון ובשאול אומר שנה אחת קרא לכל האנשים בתאם בתפילה תקעו טו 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 טו. הוא אומר אחרי התפילה קרא לכל החבר'ה, אמר להם כל העיראקים, כל הטוניסאים, כל הזה, כולם לבוא לפה. מה? הוא אומר, ספק, אולי לא יצאתם בדי חובה. בואו תשמעו כפי מסורת אבותיכם, תקע להם גם 30 קולות כפי המנהג שלהם. אז זה נפלא מאוד להבין מאיפה נוצר כל העניין הזה. אז נמצא, שברים או תרועה. מאיפה זה בא לנו? אנחנו יודעים, אמרנו, כתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם, תרועה. אמרנו צריך שיהיה פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. כבר הגענו לכמה? לתשע תקיעות. כי אם אני צריך לעשות שלוש תרועות, כי כתוב שלוש פעמים תרועה, פעמיים כתוב בראש שנה, פעם אחת לגבי יום הכיפורים, ביובל, אז שלושת הפעמים האלה, אז צריך רק שלוש תרועות. לא, אמרתי שצריך תקיעה לפני, תקיעה אחרי. אז כמה יצא? תשע תקיעות. אז מאיפה בא לי 30 תקיעות? באמת מהתורה, תשע תקיעות יוצאים מדי חובה. אם שמעתי תקיעה, תרועה, תקיעה, תרת, יצאתי ידי חובה. אז מאיפה בא לי 30 תקיעות? כי אני מסתפק מה זה התרועה של התורה. האם התרועה של התורה זה גנוח הגנה או ילול ליליל? בלשוננו, האם זה שברים או תרועה? האם זה קולות ארוכים שזה השברים או קולות קצרים שזה התרועה? כיוון שאני מסתפק, אז אני עושה תשרת, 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 תשת, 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 תרת, תרת, תרת. למה אני עושה ככה? כי אולי התשת, אולי התקיעה, אולי התרועה, מה היא שברים? אולי היא תרועה? אז אני צריך לעשות תשרת. אולי זה רק שברים, אולי זה רק קולות ארוכים, אז אני עושה תשת. אז צריך אבל לפי התורה שיהיה תקיעה לפני, תקיעה אחרי. אבל אולי זה תרועה, שזה קולות קצרים, שסמוכים זה לזה, אז אני עושה תרת. נמצא, שאם אני עושה שלוש פעמים תשרת, אז יש לי 12 קולות. ואם אני עושה 9 קולות תשת, אז יש לי עוד, אז יש לי לבינתיים 21. ואם אני עושה עכשיו עוד 9 קולות של התרת, שזה, כן, כמה יצא ביחד? יש 30 קולות. לכן אנחנו עושים 30 קולות בתקיעת שופר. נפלא מאוד. מאיפה נוצר כל הבלגן הזה? תשרה, תשעה, תרה. עכשיו, תגיד, אז מה שאנחנו עושים זה המצאה? או לא המצאה? בואו נחליט, מה הבלבול הזה? תרועה זה קולות קצרים, או תרועה זה קולות ארוכים? אומר רב היי גאון, הביא אותו הראש פה בסוף פרק ד' במסכת ראש השנה בשם רב היי גאון. זה מחלוקת בין רב היי גאון לבין רבנו הרמב״ם. תראו מה דעת רב היי גאון. כתב רב היי גאון בתשובה. מה למדנו עכשיו בגמרא? שמה זה תרועה? מור סבר גנוח הגנח, ומור סבר ילו לילים. אז תחליט, זה ככה או ככה? ספק. ככה פשטות הגמרא. וכיוון שזה ספק, לכן אנחנו עושים את שניהם. אומר רב היי גאון, אל תחשבו כי נפלה בימי רבי אבהו ספק בדבר זה.
שהרי משניות קדומות, אחת אומרת שלוש יבבות ואחת אומרת שלוש שברים, וכמה רבי והפליגה. אומר הראש, זה התשובה של רבי גאון, זה ראש בפרק ד' סימניון, וכך היה הדבר מימים קדמונים, מנהג לכל ישראל, מהם עושים תרועה יבבות קלות. מה זה יבבות קלות? טו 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 טו. ומהם עושים יבבות כבדים שהן שברים, שזה טו טו טו. אלו ואלו יוצאים ידי חובתן, כי שברים כבדים תרועה הן, ויבבות קלות תרועה הן. אומר רבי גאון, שברים שאתה עושה אותם הם נקראים תרועה, וגם היבבות הקלות, שברים, הוא קורא לזה שברים, כי שברים כבדים נקראים תרועה, ויבבות קלות נקראים תרועה. והיה הדבר נראה כחלוקה, אף על פי שאינה חלוקה, ואין התנאים שאמרנו למעלה הללו שונים שיעור תרועה כשלוש יבבות, והללו שונים שיעור תרועה כשלושה שברים, אלו משנתן כמנהגם ואלו משנתן כמנהגם. וכמה רבי באפליגה ולפלוקתא הוא שיהיו מטעים אלו את אלו, אלא מורקי אטרה ומורקי אטרה, כל אחד כמנהגו. והחמים של הללו מודים הם כשברים תרועיים, והחמים של הללו מודים כיבבות תרועיים. שומע? אנחנו מודים לכם שאתם סוברים, אני סובר שהתרועה זה שברים, ואתה סובר שתרועה זה יבבות, ילו ליאלי. גם מי שסובר גנו הגנה מודה לאלה שסוברים ילו ליאלי, וגם אלה שסוברים ילו ליאלי הם מודים שגם גנו הגנה זה גם נקרא שברים. זאת אומרת, אנחנו מודים לאלו, מודים לאלו ואלו מודים לאלו, אז למה אנחנו עושים את הכל? אומר הרבי גאון, וכשבא רבי אבהו ראה לתקן תקנה שיהיו כל ישראל עושים מעשה אחד, ולא יהיה ביניהם דברים של דבר של אדיוטות נראה כחלוקה. הוא לא רצה שיהיה מחלוקות, אלו יעשו שברים, אלו יעשו תרועה, אלו יעשו גנוחי גנח, אלו יעשו ילו לילין. מה תיקן רבי אבהו? שעושים גם את השברים וגם את התרועה. זה פשט, הרמב״ם חולק על זה. זה פשט שרבי גאון מסביר בגמרא. עכשיו, לפי זה, נפלא מאוד. אומר מרן בסימן תו קופצה בסעיף א', אומר מרן שולחן ערוך, כמה תקיעות חייב אדם לשמוע בראש השנה? תשע. למה תשע? כי נאמר תרועה אמרנו פעמיים בראש השנה, פעם אחת ביובל, וקיימן על אמרנו שלפני כל תרועה ואחרי כל תרועה צריך תקיעה, אז יוצא שכמה תקיעות מהתורה מספיק? תשע תקיעות. כמה תקיעות חייב אדם לשמוע בראש השנה? תשע. לפי שנאמר תרועה ביובל, כתוב ביום הכיפורים של יובל, והעברת שופר תרועה. ובראש השנה כתיב שבתון זיכרון תרועה, ועוד פסוק כתוב יום תרועה יהיה לכם. מפה למדנו שהתורה כפלה שלוש פעמים תרועה, שצריך להריע שלוש פעמים. אבל אמרנו שמזה שכתוב העברת שופר תרועה, מה זה העברת? פירושו לעשות פשוטה. מה זה פשוטה? הכוונה להעביר כל אחד. אומרת אומר מרן, וכל תרועה צריכה להיות פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה, ומפי השמועה, אז נמצא תשע צריך תרועה, שלוש תרועות, ופשוטה לפני, פשוטה אחרי, יחד הגעת לתשע. ומפי השמועה למדו שכל תרועות של חודש השביעי אחד, בין בראש השנה בין יום כיפורים של יובל, תשע תקיעות תוקעים בכל אחד משניהם. תרת, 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 נמצא שמדאורייתא מה היה מספיק? תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תקיעה, תרועה, תקיעה, יצאתי ידי חובה, אז למה צריך שלושים? אומר מרן בסעיף ב', תרועה זו אמורה בתורה, נסתפק לנו אם היא היללה שאנו קוראים תרועה, או אם היא מה שאנו קוראים שברים,
או אם הם שניהם יחד. אולי התרועה זה רק שברים, אולי התרועה זה רק יללה, אולי התרועה זה שניהם ביחד. הסתפקנו, אנחנו לא יודעים מה. לפיכך, כדי לצאת ידי ספק, אתה עושה 30 קולות, 3 פעמים תשרת, 3 פעמים תשת, 3 פעמים תרת. אנחנו רק התחלנו את הסוגיה והגיע הזמן. נסכם. למדנו היום, עזרת השם מחר נמשיך בלי נדר, למדנו היום, כתוב בתורה, תמצית השיעור, כתוב בתורה בשלוש מקומות, פעמיים בראש שנה, פעם אחת ביום הכיפורים של יובל, כתוב לשון תרועה, יום תרועה יהיה לכם, שבתון זיכרון תרועה, זה כתוב בראש השנה. ביום הכיפורים כתוב, והעברת שופר תרועה, מפה למדנו שלוש תרועות, אבל מזה, אומרת הגמרא, מזה שכתוב, והעברת שופר תרועה. מה זה העברת? העברה, הכוונה, כל אחד, כל ישר, תות. פה למדנו שצריך שיהיה פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. נמצא שבאמת מהתורה כמה תקיעות מספיק? תשע. איזה תשע? תרעת. תרעת, תרעת, תרעת מהתורה מספיק. אז מאיפה בא לנו 30? כי התרועה הסתפקנו, כתוב בתורה היום תרועה יהיה לכם, בא תרגום ואמר שתרועה זה יהיה בבר, כמו שכתוב עתיה בבם סיסרה. מה זה יהיה בבר הזאת? גנו הגנה הוילו ליליל. האם זה קולות שסמוכים זה לזה, קולות קצרים, או הכוונה כל הנחה, האם זה כשאדם בשעת הבכייה שלו, זה שעת הבכייה, או... או שברים, שמה זה שברים? זה ההנחה, הגניחה של החולה. או סברה שלישית, ששניהם ביחד. כיוון שאנחנו מסתפקים מה זה תרועה, לכן אנחנו עושים את זה בכל הצורות. גם בתשרת אנחנו עושים תשרת, למה? כי אולי השברים והתרועה, שניהם ביחד זה תרועה של התורה. אז אני עושה תשרת, תשרת, תשרת. אולי שברים לבד זה תרועה, אז אני עושה תשת, תשת, תשת. אולי תרועה לבד, זה נקרא התרועה של התורה, הכוונה יללה. לכן אני עושה תרת, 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 ביחד, יש ב-30. קודם כל, מאיפה נוצר לנו? כל שנה שומעים תקיעת שופר, תגיד, למה ככה? עוד דבר למדנו, שיש מחלוקת בראשונים. האם תקיעה, האם השברים והתרועה צריכים להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות? רוב הראשונים סוברים שצריך שיהיה בנשימה אחת. אנחנו, מה אנחנו סוברים? מחלקים בין תקיעות דמיושב לבין תקיעות דמעומד. תקיעות דמיושב, אנחנו עושים אותם, את התקיעה, את השברים והתרועה בנשימה אחת. ואילו בתקיעות דמעומד, אנחנו עושים את זה בשתי נשימות. חולה, או זקן, או אישה, וכדומה, שלא יכולים לבוא לבית הכנסת, או אלה, או גם נשים שבאו לבית הכנסת, אתה תוקע להם בשופר רק 30 קולות. עוד נלמד את זה בעזרת השם, שרק מי שבא בסדר תפילת מוסף והיה בבית הכנסת בציבור, אז שומע את כל התקיעות. עליו אחי, שלא בסדר התפילה, זה תקיעות שלא לצורך ולא תוקעים אותה. רק 30 תקיעות. אז יש 30 תקיעות אתה תוקע להם, תקיעות במעומד, אתה תוקע להם בנשימה אחת את השברים והתרועה. נמצא בידינו, שזה שתוקע בסליחות, אומן התקיעות, הוא לא כשר בטוח להעמיד תקיעת השופר. למה? כי הוא לא בא היום לשיעור ללמוד סימן תקופצה בשולחן ערוך. זאת אומרת, לא מספיק, גם הילד שלי הקטן יכול לתפוס את השופר ולתקוע, כן, וקטן לא יוצא ידי חובה, אבל גם הילד הקטן, גם אדם מגיל 13 יכול לתפוס שופר ולהגיד אני יודע. אגב, בזה לא לסמוך, כי זה דאורייתא. כיוון שזה דאורייתא תקיעת שופר, צריך שוודאי אותו גדול הביא שתי שערות. לכן הרב בן ציון אמר להקפיד שיש לו חתימת זקן. כי אם סתם, האם יש לו חתימת זקן, אם סתם גם שהוא הביא שתי שערות, כי זה בשל דאורייתא. סתמי, אז הוא תוקע, אתה שומע אותו בסליחות. תוקע, איזה נפלא, אתה אומר לו, איזה תקיעות.
מבקשים ממנו, בוא, שמענו אותך בסליחות, אוקיי, בוא, אתה יכול לעשות שם תקיעות, אין לנו שם. למה לא, בכבוד? אחד בא פה שמר שעבר, אני זוכר, בא, הוא יודע לתקוע, לא, הוא לא נמצאים, אתה קופצה לי מהעולם. הלך 40 דקות עד איזה בית מנון, לשם שמיים גמור, שלא ענה לקבל פרס. הלך, חזר, חזר, שמח פה ב-12, אומר לי, וואי, תקעתי בשופר. אמרתי לו, אשריך, אבל הם יצאו לי לראות את התקיעות. למדת סימנת קופצני? למדת איפה עושים נשימה אחת, איפה עושים שתי נשימות? למדנו כמה זה שיעור שברים? כמה השיעור של השברים צריך להיות? כמה השיעור של התרועה? ואם אני החלטתי לעשות תרועה, תגיד, מה, יש לזה איזה שיעור מסוים, לא? כמה שיעור של התרועה? צריך שיהיה לזה 9 כוחות. כמה זה 9 כוחות? זה שנייה ורבע, רבותיי. בדיוק שנייה ורבע. יותר מזה, בדיקת מחשב. יותר משנייה ורבע, כבר זה לא 9 כוחות. זאת אומרת, רבותיי, יש הלכות? איך התקיעות צריכים להישמע? לא, אני הולך, שומע הכל שופר. זכיתי לשמוע הכל שופר. מי תקע שם בשופר? הוא למד את השולחן ערוך? הוא למד את הפוסקים? הוא למד איך לתקוע? זה לא רק איך לתפוס את השופר, ואיך לכוון בשופר, וכו' וכו' וכו', שהכל נצרך והכל טוב. ולכוון, ועל האלוהים בתרועה, ואיזה פיוטים הוא פיית לפני. והוא בחר גם בעת שערי רצון להיפתח. אותו בעל תוקע, החליט את כולם. וכשהוא סיים גם אמרו לו, איזה תקיעות יפות תקעת, הכל היה צלול. ולא יצאת אלי לחובת תקיעת שופר. דווקא מינה, איפה שאתה הולך להתפלל, תקפיד מאוד מאוד על הבעל תוקע. ולפי הזוהר הקדוש, פרשת ויקרא דף י"ח, התוקע צריך להחמיר בו יותר משליח הציבור. כמה שאתה מחמיר על שליח ציבור, שיהיה צדיק וטהור וקדוש ופרוע 3 ימים לפני, כך אומר הזוהר. אומר הזוהר הקדוש, הבעל תוקע, ככה יוצא על פי דברי הזוהר שמה, ויקרא דף י"ח, שעל פי תעל סוד, בעל התוקע יותר חשוב מהשליח ציבור. שמזכה אותנו שנזכה, שנעשה הכל לשם שמיים, ונזכה לשמוע את קול השופר. היה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, נזכה לתקע בשופר גדול, כמו שאומר הרמ"ק. עכשיו, מה זה השופר הגדול? בקטע רבי אליעזר. שופר אחד כבר השתמש בו במתן תורה, זה השופר הקטן. השופר הגדול זה יהיה בתחיית המתים, בגאולה הקרובה, במהרה, בימינו, אמן ואמן. אמן. מחר בעזרת השם.